יום יום ידוע ומקובל בעניין הכוונה שבתפילה. כשבנה מתפלל צריך שרי לי תפילה בכוונה, אבל לא כל אחד יודע לכוון. אז ידוע ומקובל בענייני הכוונה שבתפילה, אשר אלו שאין דעתם יפה לכוון, יש כאלה שלא יכול לכוון, בפני היעדר הידיעה, שפשוט לא מבינים את מה שהם אומרים, או בפני שאין בכוחם לזכור הכוונה הפרטית בעניין התפילה. אנחנו לפעמים מסבירים קצת את הכוונה של התפילה, אבל אנחנו לא יכולים לזכור את כל מה שלמדנו. אז מספיק שיכוונו הכוונה הכללית, מספיק שיכוונו בתפילה הכוונה הכללית, להיות תפילתו נשמעת לפניו יתברך, עם כל הכוונות המבוארות בספרי קבלה. זאת אומרת, הם מצידם זורקים את הכוונות, שהקדוש ברוך יסדר את הכוונות. היה פעם סיפור שהיה פעם איזו אישה שבא להתפלל בבית כנסת, ולא ידע, לא ידע א' ב', היא לא ידע שיחה לקרוא, היא ידע רק א' ב'. אז אמרה לקדוש ברוך הוא, אני אגיד לך א' ב', ג' ד' ה' ו' ז' ח', זאת אומרת, אתה קח את האותיות, צריך אותם למילים, תעשה את זה כתפילה. אז אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא אותו דבר, אנחנו לפעמים לא מבינים את הכוונות, אתה כבר תצרף את הכוונות. אנחנו מדברים אליך, ואתה תכוון, כבר תסדר את העניינים, שיהיו בכוונה הנכונה, לפי כל הכוונות של המקובלים, וספרי קבלה, אבל העיקר זה שנכוון, שאנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, ושיסדר את כל המשאלות ליבנו לטובה. אמן! בהלכה, שני הלכות שאנחנו לומדים כל יום, אז אנחנו למדנו עכשיו, אתמול למדנו על הלכות של בישול עקום, מה שנקרא, בישול של גויים. אז איך מסדרים שבכל אופן יהיה גוי, והמאפה לא יהיה עשר, גוי שאפה מאפה, או עשה ועשה יהודי את אחד משלבי האפייה הבאים, אם לפי זה לדעת האשכנזים, לפי ספרדים זה קצת מוגבל אחרת, אבל אני אומר כאן את הדעה של אלה שהולכים לפי דעת האשכנזים. אז אם היהודי הדליק את התנור, או הכניס את הבצק לתנור, או אפילו הגביע את האש, מותר לכל מלחמים ומאפים אלו, למה? בפני שנעשה היכר בכך, שאסור לכל לחם של גוי, ולכן הוא, היהודי, עושה מעשה מסוים כדי שזה יהיה מותר. ויתרה מזו, עיסה שלש ואפה הגוי בלבד, ותוך כדי האפייה בא יהודי והגביע את האש, אז אם ההגבה הזו של האש שהיהודי עושה, גרם שהמאפה יקבל צבע או משהו כזה, גם זה מותר. להבה של גז או תנור שהדליק היהודי בתחילת היום, בא היהודי בבוקר, הדליק את האש, ונשאר דולק מהדלקה זו של היהודי, והאפה בה גוי במהלך היום מספר פעמים, מותר לכל כל המאפים שנפוע על תפשיל זה, כי היהודי הדליק את האש. ויש לפעמים שאלות בפרטים, וזה כדאי לשאול רב. אבל בדרך כלל זה העיצות שעושים כדי שיכולו לאכול. אחרי שאלת, אתה... כן, יש אבל באפל... זה לא עונה לתשובה שלי, כבוד הרב. מה קורה בכל המקומות האלה ש... שגוי בא ומדליק את המטבח? הוא לא מדליק את האש, את האש לא מדליק. בטוח? כן. זה בטוח שמשגיח מדליק את האש. אוקיי. אז רק במקום שיש משגיח הוא מדליק. כן, אם לא משגיע, לכן צריך שיהיה השגחה. בתפילה, אנחנו בתפילת הודו, בקטע של ישמחו השמיים ותגל הארץ ובוגעים עד אנשי מלאך, ירם היום ומלואו, יסדר כל השבוע. עכשיו אומרים, אז ירננו עצי היער, ולפני השם כי בא לשפוט את הארץ.
מה זה אז? אז זה בזמן הגאולה, כן? אנחנו מדברים פה עכשיו על מצב שבזמן הגאולה, מה יקרה בעולם? אז עצי היער, למה מיוחד, מה ההבדל בין יעלוז השדה וכל אשר בו, לעצי היער? כי בשדה יש בעיקר עצי פרי. ביער יש עצים שאין להם, הם לא מעשי עצי פרי. עצים, רק עצים כאלה בלי פרות. למרות שעצי היער אין להם פרי, בכל אופן הם ישמחו, ירננו עצי היער, למה? כי בא לשפוט הארץ. אבל כשהקדוש ברוך הוא שופט את הארץ, אומרים לו, הודו להשם, כי טוב כי לעולם חסדו. לא אומרים הודו להשם, כי טוב. אלא אומרים, לא מספיק, אומרים כי לעולם חסדו. כי בעצם הקדוש ברוך הוא, החסד של הקדוש ברוך הוא לא לפעמים ניכר מה זה חסד. לפעמים זה נראה לנו לא חסד. לכן אנחנו אומרים כי לעולם חסדו, החסד הוא שאצל הקדוש ברוך הוא, כשהוא עושה את מה שהוא עושה, בסופו של דבר אנחנו נראה את החסד. בסופו של דבר אנחנו נראה שזה דבר טוב. שנראה את הטוב הזה מיד, שנראה את הטוב הנראה ונגלה, שהקדוש ברוך הוא יביא לנו את הגאולה מיד. אמן.